היי נשימה קרובות, שוב פעם אני מיכל, היום אני אעשה לכם טאג, כל הסרטונים שלי הם טאגים, אני פשוט אוהבת לעשות טאגים, אתם יודעים את זה. אז בואו נתחיל, כי זה עומד להיות טאג עם המון המון שאלות, כי זה עומד להיות טאג מהשאלות שאף אחד בחיים לא שאל. את ישנה עם דלת פתוחה או סגורה? סגורה. האם את לוקחת בקבוקי שמפו ומרכך מהמלון? כן. את ישנה עם הסדינים דחופים בפנים או בחוץ? בפנים. לא נראה לי יש מישהו שהוא עושה את זה בחוץ. האם אי פעם גנבת שלט רחוב? לא. האם את אוהבת להשתמש בפוסט-איט נוטס? לא, אני לא משתמשת בזה, אולי כדאי לי להתחיל. האם את חותכת קופונים אבל אף פעם לא משתמשת בהם? לא. היית מעדיפה להיות מותקפת על ידי דוב גדול או להקת דבורים? וואו, זאת שאלה קשה. נראה לי דוב גדול כי אפשר לרוץ יותר מהר ממנו. ולהקת דבורים זה קצת יותר מסובך כי נראה לי הם יהיו ממש מהירים. יש לך נמשים? לא. את תמיד מחייכת בתמונות? נראה לי שכן. מה הדבר שהכי מרגיז אותך? אנשים אגואיסטים. האם אי פעם ספרת את הצעדים שלך תוך כדי הליכה? כן, בתור ילדה הייתי עושה את זה מלא. האם אי פעם השתנת ביער? כן. ומה לגבי לעשות קאקי ביער? גם כן. האם אי פעם רקדת גם ללא מוזיקה מתנגנת? אני עושה את זה כל הזמן. את לועסת עטים ועפרונות? כן. עם כמה אנשים שכבת? What the f- מה? אני לא רוצה לחיות יותר. אני לא מאמינה שאשכרה... מה? בוא נמשיך הלאה. מה גודל המיטה שלך? זה בגודל שלי. מיטה נמוכה כזאת. באורך שלי נמוך כזה, ומיטת יחיד למי ששואל. מה שיר השבוע שלך? אז אני ממש אוהבת שני שירים חדשים, אחד בלנק ספייס של טיילור סוויפט שכל העולם חופר עליו. ועוד אחד של סלינה גומז, The Heart Wants What It Wants. האם זה בסדר שבנים לובשים ורוד? כן. את עדיין צופה בסרטים או סדרות מצוירות? כן. ארתור, בוב ספוג לפעמים. מהו הסרט הכי גרוע שראית? וואו. אני לא אוהבת לראות סרטים בדיוניים כאלה, סרטים שרוב הבנים אוהבים לראות, אז אני לא אוהבת. איפה היית מחביאה אוצר? נראה לי שבארון שלי. מה את שותה בארוחת ערב? חלב. במה תובלת נאגטס? אני לא תובלת נאגטס. מה האוכל הכי אהוב עלייך? וואו! חלבי, פיצה, זה כולם יודעים, מכירים, כן? והמבורגר עם צ'יפס, ובקיצור, ארוחת מקדונלדס. זה כאילו הבשרי. איזה סרט את יכולה לצפות שוב ושוב, ומבלי שימאס לך? זה נראה לי ילדות רעות בכיכובה של לינדזי לוהן, אני חולה על הסרט הזה. מי הוא האדם האחרון שנשקת או נשק אותך? אתמול אבא שלי נשק אותי על הראש, יותר נכון על השיער, ואני כזה, כן אבא? לכבוד מה? הוא כזה, סתם מיכלי! האם את רוצה ילדים? כן, לא עכשיו, אני רק בת 20, אני עוד צעירה, יש לי חיים שלמים לפניי. האם אי פעם דיגמנת למגזין כלשהו? כן, האמת שכן. אם אתם לא יודעים, למגזין אינטרנטי כזה, דיימונד, הנה אחת התמונות כאן, כן. מתי הייתה הפעם האחרונה שכתבת למישהו פתק על נייר? נראה לי לפני 3 חודשים? לא יודעת, לא זוכרת. אני זוכרת מה כתבתי, אני פשוט לא זוכרת מתי זה היה. האם את יכולה להחליף שמן במכונית? לא. קיבלת אי פעם דוח על נהיגה מופרזת? לא, כי אין לי רישיון. נתקעת פעם בלי דלק? לא. איזה כריך את הכי אוהבת? כריך עם סלט ביצים. הדבר הכי טוב לאכול בבוקר, קורנפלקס עם חלב נראה לי, או עוגיית שוקולד צ'יפס עם שוקו. באיזה שעה את בדרך כלל הולכת לישון? זה משתנה, כל פעם, מתי שבא לי, מתי שאני מרגישה עייפה, זה יכול להיות שאני פתאום אלך לכם ממש מוקדם לישון, נגיד ב-9, או שאני יכולה לישון בחצות. את עצלנית? ממש לא. למה התחפשת את? למה התחפשת כשהיית קטנה? וואו! יש לי רשימה.
התחפשתי לאחשוורוש, לאנה מונטנה, או לברץ כזה, לנסיכה, למלכה, למיקי מאוס, וואו, אני לא זוכרת, לבלונדינית טיפשה, כזה סטיגמה כזאת, לחנונית נראה לי, וואו, כמה, לצבאי, יאנו, לאחד שצובע, או איך שלא אומרים את זה. מהו המזל הסיני שלך? אין לי מושג. וואלה, אין לי מושג, אני צריכה לבדוק את זה. כמה שפות את יודעת? בוא נראה. אנגלית, עברית, קצת ערבית, קצת ספרדית, וזהו. יש לך מנוי למגזינים? לא. מה יותר טוב, לגו או לינקולן לגו? אני לא יודעת מה ההבדל, נראה לי לגו. האם את עקשנית? לא. מי יותר מצחיק, ג'יי לנו או לטרמן? אני לא זוכרת איך שאתם נראים, אני זוכרת איך הם נראים, אני פשוט לא זוכרת מי זה מי, אז נראה לי, ג'יי לנו? לטרמן? לא יודעת. האם אי פעם צפית באופרת סבון? כן? עלה? וואו, נגיד עכשיו, כשיש לי זמן, או כשממש משעמם לי, אני צופה ביפים והאמיצים, שזה כבר איזה מיליון שנה קיים. יש לך פחד גבהים? כן, זה הפחד שלי בחיים. כולם יודעים שממה שאני הכי מפחדת זה גובה. את שרה באוטו? סינגינג אין אוטו? כן. את שרה במקלחת? סינגינג אין שאוור? כן, כמו כולם. את רוקדת באוטו? עם החברות שלי? כן. דנסינג אין אוטו? אין דקאר. השתמשת פעם באקדח? לא. מתי הייתה הפעם האחרונה שהצטלמת דיוקן אצל צלם מקצועי? טוב, זה היה במגזין דיימונד לפני... כמה זמן זה היה? חודשיים? שלושה חודשים? אני לא זוכרת. האם את חושבת שמחזות זמר זה נדוש? לא. האם קריסמס מלחיץ? לא. אכלת פעם פירושקי? פירושקי? נראה לי שלא. אני לא יודעת אפילו איך להגיד את זה. פאי פירות אהוב. תפוחים? במה רצית לעסוק בעתיד כשהיית קטנה? כשהייתי ממש ממש קטנה, רציתי להיות סופרת, ואחרי זה גדלתי ורציתי להיות שחקנית, ועד היום אני רוצה להיות שחקנית. את מאמינה ברוחות? לא. אי פעם חשת דז'ה וו? כן, מלא פעמים. את לוקחת ויטמינים באופן קבוע? לא. את לובשת כפכפים? כן. אבל לא עכשיו. את משתמשת בחלוק למקלחת? לא. מה את לובשת כשאת הולכת לישון? פיג'מה. הופעה ראשונה שהלכת אליה, וואו, זה מלפני 100 שנה. אני לא זוכרת, אבל אני כמעט בטוחה שזו הופעה של ילדים, כי הייתי ילדה כשהייתי קטנה, וזה בטח הדבר, ההופעה הראשונה שהייתי בה. שופרסל או מגבול? שופרסל. נייק או אדידס? אדידס? ציטוט עלק. צ'יטוס או דוריטוס? צ'יטוס. בוטנים או גרעיני חמניות? בוטנים. טרסביאן? שמעת פעם על הקבוצה? נראה לי אני אפילו לא אומרת את זה נכון, לא שמעתי עליהם. האם אי פעם לקחת שיעורי ריקוד? כן, כשהייתי ילדה קטנה הייתי בבלט. יש לך תמונה בראש מה יהיה המקצוע של בן זוגך בעתיד? לא. את יכולה לקפל את הלשון? ככה? נראה לי שכן, לא יודעת. אי פעם זכית בתחרות איות? לא זוכרת שהיה לי תחרות איות. אי פעם בכית בגלל שהיית ממש שמחה? כן, זה קרה לי במסע קונטה שלי. יש לך איזה אלבום הקלטות? יש לי ב-MP3 שלי, 4, לא זוכרת כבר, מלא מלא הקלטות. אבל זה לא אלבום, זה פשוט, יש לי מלא הקלטות שלי, שרה, שירים שכתבתי והלחנתי. יש לך פטיפון? לא. את מבהירה קטורת? לא. היית מאוהבת? כן. מי היית רוצה לראות בהופעה? וואו. כל הזמרים שאני מקשיבה להם נראה לי. אני ממש ארצה ללכת להופעה של עד שירן. מה הייתה ההופעה האחרונה שראית? אז הייתי לא מזמן בהופעה של
זמרים מפורסמים שהם מבוגרים, ואני לא זוכרת איך קוראים להם, אבל ההורים שלי ממש אוהבים אותם. הייתי עם ההורים שלי, אז כן, אני לא זוכרת את השמות. תה חם או תה קר? תה חם. תה או קפה? תה. סוכר או סוכרזית? סוכר. את יודעת לשחות? לא. את יכולה לעצור את הנשימה בלי להחזיק את האף? כן. האם את מטופלת? לא. די-ג'יי או להקה לחתונה? די-ג'יי. זכית אי פעם בתחרות כלשהי? כן. עשית ניתוח פלסטי? לא. מה יותר עדיף? זיתים שחורים או ירוקים? לא כזה משנה, אני לרוב אוכלת זיתים ירוקים, אז ירוקים. את יודעת לסרוג? לא. החדר הטוב ביותר עבור אח. מה שהסגנון של בן אדם, מה שהוא אוהב, לא יודעת. את רוצה להתחתן ביום מן הימים? כן. אם התחתנת, כמה זמן? לא התחתנתי. מי היה הקרש שלך בתיכון? את האמת שלא היה לי קרש בתיכון. את בוכה ומשתוללת עד שאת מוצאת את הדרך שלך? לא. יש לך ילדים? נראה לי שהבנתם שלא. את רוצה ילדים? יום אחד אני ארצה, עכשיו לא. מה הצבע האהוב עלייך? אדום, כחול, כל צבע שהוא יפה, סגול. את מתגעגעת למישהו כרגע? כן, להרבה אנשים, להרבה חברות שלי מהצבא ולהרבה. את מי את הולכת לתייג כדי שיעשה את הטאג הזה? אני הולכת לתייג רק מי שצפה בסרטון הזה. איזה טריקית אני. טוב, אני מקווה שנהניתם מהסרטון, שהוא לא היה יותר מדי חופר וארוך. וזהו, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!